שלום, אני יסמין יותם, אני מעצבת תעשייתית לכלכלה מעגלית, יועצת אסטרטגית ויזמית. אני מיכל, מרצה ומאמנת אישית לאפס פסולת וחיים נקיימה, ומפיקת כנסים בראייה אקולוגית. יחד עם קורל אוקסמן, שיוצרת תוכן אומנותי ומפיקת על, אנחנו מנהלות את קבוצת אפס פסולת ישראל בפייסבוק, שמונה היום יותר מ-40 אלף חברים. הקבוצה שלנו מתעסקת בכל מה שקשור לאיכות הסביבה, צרכנות מודעת וצמצום ייצור פסולת, בעיקר ברמה האישית והחברתית. הקבוצה שלנו היא קבוצה מאוד מגוונת, היא רב תרבותית, רב מגזרית ורב גילאית. היא מיועדת בעיקר לצרכנים, אבל היא מכילה גם בעלי תפקידים מהתעשייה, מממשל ומעמותות סביבתיות בכל מיני תחומים. אז איזה כיף זה שהגיע חודש האקלים, זה חודש שבו אנחנו לא לבד בזה, כל העולם מצטרף אלינו למאבק. אז בואו תצטרפו אלינו, לקהילת SDG ישראל, לקבוצת אפס פסולת ישראל בפייסבוק ולערוץ אפס פסולת עכשיו ביוטיוב. מחכות לכם ברשת, ביי!